בהצלחה, בהצלחה. מתחיל, מתחיל, מתחיל. בלוך, בלוך. הבלוך שתומך במוסדות לובביץ' הלכת לבריאות, בהצלחה. אין צורך לקח לי, ליטו לי שכר, תגידים מה אתה אומר ליהודים, זה מספיק. הלכת כאן וכאן, כשהשכר דהים אין עוד מבב הבית, ואם נקבו שכר, אבל יאווה ואין פיקסה. ובלי בלי שום רשותם בזה. הרי אני כבר אין דם בזה. אבל חולב, אם תעשה בכפליים, אולי תהיה וגם הברכות בכפליים. ברכה והצלחה. תודה רבה. שמגר בנו של נשיא בית המשפט העליון. הוא פה בביקור לשנה, הוא עורך דין, הוא מתמחה במשרד עורכי דין פה בניו יורק. תיקו הצלחה, פתחה במשרדים במטוסן. דין מותר, דין דוקר, לשכת, אין לשכת. אלא תיקו זה להצטקה בבאר. שנה הבאה. ותודה רבה דרתיך, ובשורות טובות. בלוך, בלוך, הבלוך שתומך במוסדות לובביץ' הלכת לבריאות, להצלחה. אין צורך לקח לי, לי. של נשיא בית המשפט העליון. הוא פה בביקור לשנה, הוא עורך דין, הוא מתמחה במשרד עורכי דין פה בניו יורק. תיקו הצלחה, פתחה במשרדים במטוסן. דין מותר, דין... תשימו לי שכר, תשימו לי שכר. תגידים מה אתה אומר ליהודים, זה מספיק. הלכת כאן וכאן, כשהשכר דהים אין עוד מבב הבית, ואם נקבו שכר, אבל יאווה ואין פיקסה. מבלים לי שום רשותם בזה. הרי אני כבר אין דם בזה. אבל חולב, אם תעשה בכפליים, אולי תהיין וגם הברכות בכפליים. כן, כן. ברכה והצלחה. תודה רבה. שמגר בנו...